היי, אני לירון לויד, לומדת לתואר ראשון במכללה למינהל, תלמידת פסיכולוגיה, שנה שנייה. האמת שמאז ומתמיד ידעתי שהתחום הטיפולי הוא בשבילי והוא מתאים לי, והוא מאוד מאוד קרץ לי. הלימודים עצמם מאוד מאוד מעניינים, הקורסים ברמה מאוד מאוד גבוהה, ותמיד הרגשתי שזה התחום שיכול ככה לפתח אותי הכי טוב, להגיע לאנשים. האמת שמאוד עניין אותי פסיכולוגיה, כי מגיל קטן הייתי מאוד, מאוד התעניינתי בדעות של אנשים ובאנשים בכלל. הייתי קצינת קישור, שזה התעסקות בבני אדם. תמיד לקחתי את התפקיד יותר מזה. בעצם הייתי מייעצת למילואימניקים, איך להתמודד עם המילואים, איך לצאת מהחיים באמצע, וזה מאוד עניין אותי מההתחלה. הגעתי ליום הפתוח של המכללה, ראיתי שבאמת המרצים עם ראש פתוח, המזכירות וראש החוג הם באמת מנסים לקדם ובאמת אומרים דברים שהם מהלב, אמיתיים, ולא סתם מנסים להביא אותי למכללה. הרגשתי שזה בית ושזה מקום שיכול לפתח אותי ואני יכולה לצמוח בו בצורה הכי טובה שיש. המרצים כאן ברמה מאוד מאוד גבוהה, נותנים אוזן קשבת, אפשר לפנות בכל דבר, באמת הרגשה טובה. אני יכולה להגיד לכם בסוד ששנה שנייה היא יותר קשה ויותר עמוסה. אני עכשיו נמצאת בשנה שנייה. אנחנו עושים הרבה קבוצות למידה בינינו, של למידה למבחנים. החברים מאוד משתפים, המרצים מאוד עוזרים. אפשר להגיע להם לשעות קבלה כל רגע, לשלוח להם מייל ופשוט להגיע. האמת שיש עומס, לא אשקר. אבל אם אני אדבר רגע על עצמי, אני יכולה להגיד שאני מצליחה גם לעבוד, גם להתנדב, גם להיות באגודת הסטודנטים וגם להוציא ציונים טובים. אז כנראה שזה אפשרי. אני חושבת שאם אתה עכשיו נמצא בצומת דרכים, לא יודע מה ללמוד, איפה ללמוד, כנס שנייה לאינטרנט, תבדוק, תחפש, תשאל אנשים. אולי הם יוכלו להגיד לך איפה הכי טוב. אני באמת באמת חושבת שהמכללה למינהל מציעה מגוון אפשרויות אדיר, ואפשר להתפתח פה בתחום האישי והמקצועי. אתם יכולים לשאול אותי כל... אתם יכולים לשאול אותי בכיף, אני אענה על כל השאלות. אני אהיה פה ביום הפתוח. בואו לפגוש אותי פייס טו פייס.